מסכת קידושין דף כ"ז, נתחיל בעמוד הקודם 3 שורות מלמטה, תשמע. אנחנו למדנו במשנה, אדם שהוא עשה פעולת קניין, כדי לקנות קרקע. כמו שהמשנה אמרה, אפשר לקנות קרקע על ידי פעולה של נתינת כסף, או על ידי שטר, או על ידי חזקה, דהיינו נעל, או גדר, או פרץ. למדנו במשנה שהאדם יכול על ידי אותה פעולה לקנות לא רק קרקע, אלא הוא יכול לקנות אגב גם מטלטלין. עכשיו הגמרא שאלה, האם הוא יכול על ידי אותה פעולה לקנות מטלטלין, דווקא מטלטלין כאלו שמונחים בה באותה קרקע, או אפילו מטלטלין שהם לא מונחים באותה קרקע, נמצאים בכלל במקום אחר? אז זה הגמרא אומרת, תשמע, מעשה ברבן גמליאל וזקנים שהיו באים בספינה, אמר להם רבן גמליאל לזקנים, איסור שאני עתיד למוד נתון לו ליהושע, ומקומו מוזכר לו, ואיסור אחר שאני עתיד למוד נתון לעקיבא בן יוסף כדי יזכה בו לעניים, ומקומו מוזכר לו. שמע מינה בעינה הצבורים בה, שנהתם כי יחיד אלא לטרחין הוא. הגמרא מביאה לנו משנה, שכתוב, פעם רבן גמליאל וזקני ישראל הלכו בספינה, ומרוב הבהילות של הנושא שאליו הם יצאו, רבן גמליאל שכח לעשר את התבואה, ולא רק זה, הוא גם שכח לצוות מישהו מבני ביתו שיעשר את התבואה. חשש רבן גמליאל שעד שהם יחזרו מאותה שליחות, שנסעו שליחות לרומי, אולי בני ביתו יאכלו מהתבואה, כי הם יחשבו שזה כבר מעוסר. מה עשה רבן גמליאל? אמר, הרי האדם צריך להפריש מהתבואה לאחר שהפריש תרומה גדולה, צריך לתת מעשר ראשון ללוי, ולאחר מכן בשנה ראשונה ושנייה, וכן בשנה רביעית וחמישית שלאחר שנת השמיטה, מפרישים מעשר שני. לעומת זה, בשנה השלישית שלאחר השמיטה, ובשנה השישית שלאחר השמיטה, מפרישים במקום מעשר שני, מפרישים מעשר עני. מה עשה רבן גמליאל? אמר, אותו מעשר שאני עתיד למדוד ולתת אותו כמעשר ראשון ללוי, הרי הוא נתון כבר מעכשיו למי? לרבי יהושע בן חנניה, שהוא לוי. ולא רק זה, אלא מקומו מוזכר לו, כלומר איך יזכה רבי יהושע בן חנניה באותו המעשר. אז הוא אמר שהמקום הזה שבו נמצא אותו מעשר שאני עתיד למדוד אותו, המקום הזה יהיה מוזכר לו לרבי יהושע בן חנניה. מה הוא רצה להרוויח בזה? שעל ידי כך שהוא סוחר את המקום, כמו שכתוב שם במשך המשנה, שרבי יהושע בן חנניה נתן לו כסף, ועל ידי זה הוא סחר את המקום, אז בקניין אגב הוא יקנה גם את המעשר שנמצא שם באותו המקום. וכן המשיך ואמר, השנה הזו זו שנה שצריך לתת במקום מעשר שני, מעשר עני. אז אומר רבן גמליאל, אותו מעשר עני שאני עתיד להפריש, הוא נתון לרבי עקיבא בן יוסף, שהוא היה גבאי של צדקה, אחראי על העניים, אז זה נתון לו כדי שיזכה בו לעניים. ואותו המקום בקרקע, איפה שהתבואה הזו, אותו המעשר עני מונח, זה מוזכר לו לרבי עקיבא בן יוסף. שוב גם פה, הוא רצה שעל ידי כך, בקניין אגב, הוא יזכה לא רק בקרקע, אלא זוכה גם באותה התבואה. שם כתוב שהוא נתן לו כסף, ועל ידי זה, פעולת הכסף, הוא קנה את הקרקע, דהיינו הוא קנה בסחירות את הקרקע, כי קרקע נקנית בכסף, ועל ידי זה הוא זכה גם באותו המעשר עני שהיה שם במקום עבור העניים. עד כאן דברי המשנה שם. אומרת הגמרא, מדוע התנא מדגיש שרבן גמליאל אמר ומקומו מוזכר לו? משמע דווקא אותו המקום שבו המעשר מונח. משמע אם הוא היה נותן לו, מזכיר לו סתם איזה קרקע במקום אחר, הוא לא היה יכול לזכות באותו המעשר. אם כן שמע מינה שצריך שהמטלטלין יהיו מונחים באותו מקום, באותה קרקע שהוא קונה. הגמרא דוחה, לעולם יכול להיות שאפשר לקנות אגב הקרקע אפילו מטלטלין שנמצאים במקום אחר, אלא שכאן
היה לו מטרה להדגיש שזה באותו המקום ששם התבואה נמצאת. מדוע הוא עשה כך? כדי שכאשר הם יחזרו לעירם, הם לא יצטרכו להזדרז לקחת מהר משם את המעשר, כי זה נמצא במקום לא שלנו, נמצא בתוך המחסן של רבא גמליאל. לכן הוא מיהר ונתן להם את המקום, הנה המקום הזה בעצמו, כאשר תחזרו לעיר לא תצטרכו להזדרז להוציא את התבואה שלכם משם, תוכלו לחכות בנחת, כשיזדמן לכם תיקחו משם את המעשר. תשמע דאמר רבא בר יצחק, אמר רב, שני שטרות הן. אומר יש שתי הלכות בשטרות שנראה כביכול הדין שלהם דומה, אבל באמת הדינים שלהם שונים. מה? המקרה הראשון, זכו בשדה זו לפלוני וכתבו לו את השטר, חוזר בשטר ואינו חוזר בשדה. אדם שאמר לשניים, יש לי פה שדה שאני רוצה לתת אותה במתנה לפלוני, תזכו בה עבורו. איך זוכים בה? עד יש פעולת חזקה, כגון שעודרים קצת בשדה. על ידי זה אתם תזכו בקרקע הזאת עבורו. הוא הוסיף להם עוד משהו, כתבו לו את השטר. ואכן, הם עדרו בשדה כדי שזה יהיה פעולת קניין, כדי שאותו פלוני יזכה בשדה. ועדיין לא כתבו את השטר. עכשיו, אומר לנו, אם הוא רוצה לחזור ואומר, אני לא רוצה לתת את הקרקע הזו מתנה, הרי הוא עדיין לא נמצא כאן. הדין שהוא לא יכול לחזור. למה? כיוון שזכין לאדם שלו בפניו. והשניים האלו הם עדרו בשדה, עשו פעולת קניין וזכו בקרקע הזו בעבורו, אכן, הקרקע הזו היא כבר שלו. אבל אם הוא רוצה לחזור ולומר להם, אל תכתבו לו את השטר, הקרקע היא שלו, אין מה לעשות. אבל אני לא רוצה למשל שהעניין הזה יתפרסם, כותבים שטר, אז מילא נוצר פרסום לעניין, אני לא רוצה שתכתבו את השטר. הוא יכול לחזור בו. למה? אין לו שום התחייבות לכתוב את השטר, למרות שהוא ציווה, אז מה? זכותו לחזור בו. כל זה דין של שטר אחד. יש דין של שטר אחר, אם אדם אמר לשניים, על מנת שתכתבו לו את השטר, חוזר בין בשטר, בין בשדה. כלומר, אם הוא אמר לשניים, לראובן שמעון, תזכו בקרקע הזו עבור לוי, על מנת, בתנאי, שתכתבו לו את השטר. והם, מה הם עשו? אכן, זכו, כלומר, הם עדרו בקרקע, כדי לעשות פעולת קניין חזקה, שעל ידי זה יזכה בזה לוי. אבל, לפני שהספיקו לכתוב לו את השטר, אמר להם, אני מתחרט. התשובה היא, הוא יכול אכן להתחרט, שהוא רוצה לחזור בו ולא לתת את הקרקע הזו במתנה. מדוע? הרי לכאורה הם עשו פעולת קניין לזכות בקרקע הזו עבור לוי. התשובה לכך היא, כיוון שהוא אמר, אתם זוכים על מנת, בתנאי, שתכתבו את השטר, והיות שעדיין לא כתב את השטר, כן מלא עדיין יש לי את הזכות בידי לחזור בי, ולכן הוא יכול לחזור. זה שני הבדלים לכאורה, שתי דברים כמעט דומים מאוד. כאן אמר זכו וכתבו לו את השטר, כאן אמר זכו על מנת, לכאורה נראה שווה, אבל יש חילוק ביניהם. זה מה שחדש לנו רב. הגמרא אומרת, ורב חייא בר רבין אמר רב הונא, 3 שטרות הן, תראה דאמרן. אומר לנו רב חייא בר רבין שם רב, שיש עוד דין של שטר שלישי שהוא גם כן דומה, והדין שלו לגמרי שונה. 2 שטרות זה מה שאמרנו למעלה. ומה הדבר השלישי? אידך, אם קדם מוכר וכתב לו את השטר. כי אותה שנינו כותבים שטר למוכר, אבל פי שאין לוקח עמו. כיוון שהחזיק עמו בקרקע, נקנה שטר בכל מקום שהוא. שמע מינה, לה בעינן צבורים בה. אומרת הגמרא, אומר כך, אם המוכר הוא קודם כל הלך לסופר ואמר לו, תכתוב לי שטר מתנה שאני נותן את הקרקע הזו בשבילו, או אפילו הוא לא היה במתנה, תכתוב שאני נותן את הקרקע הזו, מוכר אותה לפלוני אלמוני, והוא כתב שטר מחירה, הסופר כתב את זה. ומבארת הגמרא שהדבר הזה מותר, למרות שלא ראינו כרגע בפועל שהתבצעה פה מחירה, בכל זאת, מותר לכתוב שטר מחירה כזה, זה לא נחשב כשטר מוקדם, כי אותה ששנינו, ככה גם כן שנינו, כותבים שטר למוכר, שהנה פלוני מוכר את הקרקע שלו לפלוני, אבל על פי שאין לוקח עמו ולא חושים. עכשיו, אחרי שהוא כתב את השטר מחירה הזה, כיוון שהחזיק בקרקע, נקנה שטר בכל מקום שהוא. דהיינו, אם לאחר מכן הוא ניגש אליו, אמר, אני מוכר את הקרקע, תעשה פה פעולת קניין בקרקע, ותזכה בזה, אגב, גם בשטר. ואכן,
אותו האדם הלך ועדר בקרקע, הרי שהוא זכה לא רק בקרקע, אלא זכה גם בשטר. עד כאן דבריו של רב חייא ברבין בשם רב הונא. אומרת הגמרא, מה רואים מכאן? שהאדם הזה עדר בקרקע כדי לזכות בקרקע. ומה קרה? הוא זכה גם בשטר, למרות שהשטר לא נמצא כאן בתוך הקרקע. אם כן רואים מכאן שאדם יכול לעשות פעולת קניין בקרקע ולזכות במטלטלין אפילו שהם לא מונחים שם בתוך הקרקע. כי כאן הוא אמר לו תעשה פעולת בקרקע ותקנה את השטר, תזכה בשטר, והשטר לא נמצא כאן, על פי כן זה מותר. הגמרא דוחה, שאני שטר דאפסירה דארעהו, אולי יש לחלק. דווקא לגבי שטר אפשר לקנות אותו למרות שהוא לא מונח בקרקע, פני שהשטר הוא ממש שייך לקרקע, כי הרי הוא בא בשביל להיות ראיה שאכן האדם הזה זכה בקרקע. למשל, מה הדבר דומה? לאפסירה, כלומר זה דומה למושכות של בהמה, שזה חלק מתוך הקניין של הבהמה. לכן ממילא, אפילו שזה לא מונח בקרקע, אדם זוכה. אבל אם אדם רוצה לקנות חפצים אחרים שהם לא קשורים, אולי אי אפשר לזכות בהם אגב קרקע. הגמרא אומרת, ועלה קטני זוהי ששנו נכסים שאין להם אחריות, נקנים נכסים שיש להם אחריות בכסף ובשטר ובחזקה, שמע מינה לה בעינן סבורים בה, שמע מינה. המילה קטני היא לא מדוקדקת, במקום אחר הגרסה והעלה כאמר, זה יותר נכון. אומרת הגמרא, והרי רב הונא בעצמו אמר על זה, על הלכה שהוא אמר, זוהי ששנינו. המקרה הזה, למה באמת הוא זוכה באותו השטר? כי זה, בדיוק על זה למדנו במשנה אצלנו בקידושין, נכסים שאין להם אחריות, נקנים עם הנכסים שאין להם אחריות, זה נקרא קניין אגב. אם כן רואים מכאן, שהוא הסביר שזה בגלל קניין אגב, ולא בגלל שזה משהו מיוחד, בגלל שזה שטר הוא קשור יותר לעניין של הקרקע. אם כן שמע מינה, שכל קרקעות כאלו יכולים לקנות כל חפץ, אף על פי שהוא לא מונח בתוך הקרקע הזו. אומרת הגמרא, אכן שמע מינה. זו הוכחה גמורה. היא באה לו. מי בעינן אגב עולה? תשמע, לקטני כל הנה ולקטני אגב. ולטעמיך קנה מקטני, אלא עד אמר קנה, החנמי עד אמר אגב. והלכתה סבורים לה בעינן, אגב וקנה בעינן. שואלת הגמרא, האם כאשר האדם מוכר לחברו קרקע, והוא רוצה שאגב הוא גם יקנה מטלטלין, האם צריך המוכר לומר לו בלשון הזו, תקנה את הקרקע ואגב תקנה את המטלטלין? או מספיק שיאמר לו, תקנה את הקרקע ותקנה את המטלטלין, אפילו שלא מפורש לו שזה אגב, שזה מתבטל ונטפל לקרקע. אומרת הגמרא, הנה אפשר להוכיח את זה מהמקרים שלמדנו בעמוד הקודם. שם מוזכר, אמר מעשה באדם אחד שחלת בירושלים, שמטלטלין הרבה וביקש נה מתנה, אמרו לו תקנה וכו', ושם לא מוזכר שהוא אמר תקנה אגב. רואים מכאן שלא צריך לומר אגב. הגמרא דוחה. הגמרא אומרת, גם לא כתוב שם בכלל שהוא אמר לו תקנה את המטלטלין ותקנה את הקרקעות. ובכל זאת, אנחנו אומרים ודאי שהוא אמר לו שיקנה את הקרקע. אז אם כן, יכול להיות, כמו שזה לא כתוב, תקנה את המטלטלין, ואנחנו מבינים שזה הכוונה, יכול להיות גם שהוא צריך לומר שאגב, רק הוא לא כתוב מפורש. הגמרא מכריעה להלכה, שאכן, לעניין צורין, כמו שאמרנו למעלה, לא צריך שהמטלטלין יהיו מונחים בתוך הקרקע שהוא קונה. אבל מכל מקום, צריך שיאמר לו בפירוש, שאני רוצה שתקנה אגב, שאתה קונה את הקרקע, תקנה בזה גם כן את המטלטלין. איבעיה להו שדה במחר ומטלטלין במתנה. מהותה שמה? איסור שאני עתיד לעמוד נתון ליהושע, ומקומו מוזכר לו שמע מינה. שואלת הגמרא, אמנם יכול האדם לקנות גם את הקרקע ואגב לקנות מטלטלין. השאלה היא, האם כאשר הוא קונה את שני הדברים האלו, אבל כל אחד בצורה אחרת, דהיינו, המטלטלין זה במתנה, ואילו הקרקע זה במחירה. האם אפשר בכל זאת לעשות פעולת קניין אחת שתועיד גם לשני או לא? את הגמרא המפורש של ללמוד זה מהמשנה שלמד למעלה, כתוב אמר רבן גמליאל איסור שאני עתיד לעמוד נתון ליהושע, זה מעשר ראשון, אז הוא ניתן לו את זה במתנה, ואילו מקומו מוזכר לו, הוא סוחר את זה, ועל כן ראינו שהקניין שהוא עשה לקרקע זה הועיל גם למטלטלין. אם כן, אפשר.
היא באה לו, שדה לאחד ומטלטלין לאחר, מהו? תשמע, האיסור שאני עתיד למוד נתון לעקיבא בן יוסף, כדי שיזכה בו לעניים, ומקומו מוזכר לו. מהי מוזכר? מוזכר למעשר. ובעיתם השן רבי עקיבא, דיד עניים הווה. שואלת הגמרא, האם אפשר שאדם שמוכר קרקע למישהו, יאמר לו, תראה, בפעולת קניין שאתה עושה בקרקע הזו, אתה עושה חזקה, תזכה אגב גם במטלטלין. אבל את המטלטלין אתה לא זוכה בזה עבורך, אלא עבור מישהו אחר. האם זה מועיל או לא? אז הגמרא אפשר ללמוד את זה, שנה שלבין למעלה. כתוב, איסור שאני עתיד למוד נתון לעקיבא בן יוסף, לא בשביל עצמו, אלא כדי שיזכה בו לעניים. ואיך הוא יזכה בו? על ידי שרבי עקיבא בן יוסף סוחר את המקום, כתוב מקומו מוזכר לו. אז רבי עקיבא בן יוסף סוחר את המקום. ובקניין אגב, הוא זוכה לעניים במעשר. אם כן רואים מכאן, אף על פי שהקרקע לאחד והמטלטלין לאחר, זה מועיל. הגמרא דוחה בשתי דחיות. דחייה ראשונה אומרת הגמרא, מה הכוונה מקומו מוזכר לו? לא הכוונה אל רבי עקיבא, אלא מוזכר למעשר. כלומר, אלה, אותם העניים שהם זוכים במעשר, הם גם כן ישלמו פרוטה עבור שכירות המקום. עוד תשובה נוספת, אומרת הגמרא, יש הבדל. רבי עקיבא, למה הוא יכול לזכור את המקום ולזכות אגב במעשר לעניים? מפני שכיוון שהוא אחראי עבור המעשר, הוא היה אחראי הוא יגבש את צדקה. אז ידו כיד העניים, אלא אם הוא סוחר, נחשב כאילו הם עצמם שכרו. אבל אם האדם רוצה לזכות עבור אנשים אחרים שלא קשורים אליו, אולי באמת זה לא מועיל. אמר רבא, לא שנו אלא שנתן דמי כולן, אבל לא נתן דמי כולן, לא קנה אלא כנגד מעותיו. אומר רבא, מה שאמרנו שכאשר האדם משלם על הקרקע, הוא יכול באותו קניין לזכות אגב גם במטלטלין, זה בתנאי שאכן הוא שילם גם עבור אותם המטלטלין, אם זה במחירה. אבל אם הוא לא שילם עבור המטלטלין, אז הוא לא יכול באותו הקניין שהוא קונה את הקרקע לזכות גם במטלטלין. תעניה כבתי דרבה. גמרא מביאה לרבה ראיה, כתוב הברייתא כך, יפה כוח הכסף מכוח השטר וכוח השטר מכוח הכסף. אמנם למדנו שהקרקע נקנית גם בשטר וגם בכסף, אבל לכל אחד יש בו איזה עדיפות במקרה מסוים. יפה כוח הכסף שהכסף פודין בו הקדשות ומעשר שני, מה שאין כן בשטר. כאשר יש הקדש ואדם רוצה להוציא אותו לחולין, יכול להביא כסף ולחלל את זה, את ההקדש על הכסף. וכן מעשר שני, שאדם לא יכול לעלות את כל ירושלים, זה טרחה, זה הרבה תבואה, יכול לחלל את זה על מטבע. אבל על שטר חוב, הוא לא יכול לעשות את זה. ויפה כוח השטר, שהשטר מוציא בבת ישראל, מה שאין כן בכסף. שטר, איפה ראינו שיש בו עוצמה וכוח גדול שאין בכסף? הנה, אישה יכולה להתגרש על ידי שטר, אבל לא יכולה על ידי כסף. ויפה כוח שניהם מכוח חזקה, וכוח חזקה מכוח שניהם. יש עוד קניין שלישי שאפשר לקנות קרקע, זה כי אין חזקה. אומר התנא, הכסף והשטר, יש מקרה שהם עדיפים מחזקה, ויש מקרה שחזקה עדיפה משניהם. יפה כוח שניהם, ששניהם קונים בעבד עברי, מה שאין כן בחזקה. דהיינו, עבד עברי אפשר לקנות אותו גם על ידי כסף, וגם על ידי שטר, אבל חזקה אי אפשר. יפה כוח חזקה, שחזקה מכר לו 10 שדות ב10 מדינות, כיוון שהחזיק באחת מהם קנאם כולם. איפה ראינו כוח חזקה שזה עדיף? אדם שמכר לחברו 10 שדות ב10 מדינות, כל אחד נמצא במחוז אחר, ואדם עשה פעולת חזקה, עדר, או שהוא נעל, גדל או פרץ באחת מהשדות האלו, הרי שכל הקרקעות שבכל המדינות כולם, הם כולם זכה בהם. ממשיך התנא ואומר, במה דברים אמורים שנתן לו דמי כולן, אבל לא נתן לו דמי כולן, לא קנה אלא כנגד מעותיו. מתי אומרים שהעידי חזקה שהוא עשה בשדה אחת, הוא קנה גם את היתר, דווקא כאשר הוא שילם לו עבור כולם. אבל אם הוא לא שילם עבור השדות האחרות,
למרות שהבעלים מוכנים להקנות לו, אי אפשר. אלא רק אותה שדה שהוא עשה פעולת חזקה קונה, והיתר הוא לא קונה אותם. והוא הדין לגבי מטלטלין. מטלטלין שאדם רוצה לקנות אותם באגב הקרקע, אז דווקא אכן אם הוא שילם עבורה. אבל אם הוא לא שילם עבורה, לא קונה, זה נחשב כמו שדה שהיא לא סמוכה לשדה הזו, שהוא לא זוכה אם הוא לא שילם עבורה. אומרת הגמרא, מסייע לילי שמואל דאמר שמואל, מכר לו 10 שדות ב10 מדינות, כיוון שהחזיק באחת מהן, קנה את כולן. אומרת הגמרא, הברייתא הזו גם מסייעת לשמואל, שאמר בדיוק כך. אמר שמואל, אדם שמכר לחברו 10 שדות ב10 מדינות, למרות שהן מרוחקות אחת מהשנייה, אף על פי שלא נתן שטר, אף פי אם האדם עשה, והוא שילם כסף, אבל לא שילם כסף בתורת קניין, אז ברגע שהאדם עשה פעולת חזקה באחת מהם, הרי שכל הקרקעות כולם נקנו לו, כך אמר שמואל, והנה ראינו שהברייתא אכן אמרה בדיוק כדבריו. אמר וחברי די רב יקרא תדע, שאילו מסר לו 10 בהמות באבשר אחד, ואמר לקני, מילה קני, אמר למדמי, הטעם אגודו בידו, הכא אין אגודו בידו. רב חברי די רב יקרא אמר, יש לי ראיה לדברי שמואל הללו מהסברה, שהרי אילו האדם היה לו בהמה שיש עליה אפסר. אפסר זה הרתמה, מה שנמצא על הראש של הבהמה, שם מחוברים המושכות, הרצועות ההם. והיו 10 בהמות שכולם, שבהם חבל שלהם קשור באותה הרתמה, באותו אפסר, באותו החלק שנמצא על ראש הבהמה האחת, 10 בהמות היו מחוברים לשם. אנחנו יודעים שאפשר לקנות בהמה על ידי קניין מסירה. דהיינו, אחד אומר לחברו, תקנה את הבהמה הזו במסירה, ברגע ששני תופס במושכות או במקומות אחרים, שעל ידי זה הוא יכול למשוך את הבהמה, זה ברגע שהוא אחז שמה, הקונה, הוא זכה בזה. אז אם יש 10 בהמות שכולם קשורים בחבל לאפסר, לרתמה שבראש הבהמה האחת, והוא אחז ברתמה, הרי שכל הבהמות השאר נקנו לו, אז גם פה אצלנו. למרות שהוא עשה את הפעולה של הקניין רק בקרקע אחת, כל מקום, כל 10 שדות, כולם נקנו לו. הגמרא אומרת, לא, זו לא ראיה לדברי שמואל. כאן ברור שיקנה, מפני שכל החבלים האלו קשורים באפסר. אז ברגע שתופס באפסר, בעצם הוא תופס בכל 10 בהמות. ואילו כאן, במקרה של הקרקעות, הרי כל קרקע מובדלת ומרוחקת מהשנייה. אז גם הוא עשה פעולת קניין באחת, זה לא ראיה שהוא אכן קונה גם את השאר. לכן אין ראיה מצד הסברה לדברי שמואל. איקא דאמרי, אמר בחברי די רב יקרא תדע דלה קנה, אילו מסר לו 10 בהמות באפסר אחד ואמר לו זו קנה. מי קני? מי דמי? הטעם גופים מוחלכים, הכא סדנא דהרעא אחד הוא. יש אומרים שרב חברי די רב יקרא רצה לומר בדיוק להפך, הוא רצה לומר שמצד הסברה נראה שלא כדעת שמואל. למה? אומר, תאר לעצמך שיש 10 בהמות קשורות באפסר של בהמה אחת. אבל אדם אמר המוכר לקונה, תאחוז בזו ותקנה את זו. והוא אחז באפסר של הבהמה הזו. וכי נאמר שהשאר הוא קנה אותם? לא. למה? שהוא אמר תקנה את זו, משמע את זו תקנו ולא את השאר. אז גם פה אצלנו, ברגע שהאדם עשה פעולת חזקה בקרקע אחת, משמע שהפעולה הזו מיועדת כדי לקנות את הקרקע הזו. כאן הוא עשה חזקה, הוא נעל, הוא גדר את הקרקע הזו, אבל לא השאר, אז ודאי שהוא לא יכול לקנות אותם. הגמרא דוחה אומרת, לא, זה לא ראיה כלל. שמה כל בהמה היא בפני עצמה. לכן ברגע שאומר לו תקנה את זו, משמע זו ולא אחרת. אבל כאן הרי הקרקעות כולם, כל הקרקע של כל הגלובוס, כולו מחובר אחד לשני. וממילא, ברגע שהוא עושה פעולת קניין באחד, זה לא מוכיח שזה זה ולא אחרת. אז כיוון שהמוכר התכוון להקנות את הכל, והוא רוצה לקנות את הכל, לכן ממילא, הנחם יכול להיות שהוא עשה פעולת קניין באחד, זה לא אומר שהקרקעות האחרות הן מחולקות. הם נכון, כל אחד שייך למישהו אחר, אבל על כל פנים יש ביניהם חיבור, כי כל העולם כולו מחובר זה לזה. ולכן אפשר בהחלט לומר כשמואל, שעשה פעולת קניין באחת, תועיד גם לקרקע אחרת. וזורקים את הנכסים וכו'. אמר עולם מנין לגלגול שבועה מן התורה.
למדנו במשנה שכאשר האדם יכול לחייב את חברו שבועה עבור דין ודברים שיש ביניהם על גבי מטלטלין, הוא יכול אגב לחייב אותו שבועה גם לגבי איזה דין ודברים שיש לו עם חברו על קרקעות. למרות שבקרקעות, אדם שלמשל יש לו דין דברים עם חברו על קרקעות, למשל, הוא אומר לו, אני נתתי לך 3 בתים. שאומר לו, נתתי לי 2 בתים, הנה יש 2 בתים בחזרה. הבית השלישי זה לא שלך, זה שלי. לכאורה יש פה מודה מקצת הטענה. בקרקעות, מודה מקצת הטענה פטור משבועה. רק במטלטלין חייב שבועה. ואם כן, אומר לנו התנא, אם הוא חייב לו שבועה על המטלטלין, יכול לגלגל שבועה ולהשביע אותו גם על הקרקעות. אז זה שואל עולה, מנין למדנו את הדבר הזה שאפשר לגלגל שבועה מן התורה? שנאמר, ואמרה האישה אמן אמן. האישה הסוטה, שיש לנו ספק אם היא טמאה או לא, מביאים אותה לבית המקדש, ואז הוא משביע אותה, אמרה האישה אמן אמן. ותנן, למדנו במשנה, למה כפל לשונות אמן אמן? על מה היא אומרת אמן אמן? אמן על העלה, אמן על השבועה. כלומר, הוא גם משביע אותה שהיא לא נטבעה, והוא גם משביע אותה, מקלל אותה, אומר אם היא נטמעה, תן השם אותה לעלה ושבועה בתוך עמך וכו' וכו', תן השם תרחה נופלת. אז גם נשבעת שהכלה תתקיים בה, וגם נשבעה שבאמת לא נטמעה. מה זה עוד אמן אמן? אמן אם מאיש זה, אמן אם איש אחר, למרות שהבעל קינא לה והזהיר אותה שלא תסתתר מהאיש הזה, אבל נשבעת שגם מאדם אחר היא לא נטמעה. אמן שלא סטיתי ארוסה ונשואה ושומרת יבם וכנוסה. שומרת יבם כלומר, אם היא הייתה קודם לכן, האיש הזה הוא בעצם היבם שלה, הוא זה שמשביע אותה, ולפני כן היא הייתה ממתינה לאחר מות בעלה לייבום, גם אז היא לא נטמעה. וכנוסה, כנוסה כלומר לאחר שכבר היבם הזה ייבם אותה. שואלת הגמרא, בוא נבין את המשנה. היי ארוסה הכי דמי, אלימה דקנילה כשהיא ארוסה וקרמשקילה כשהיא ארוסה, והתנן ארוסה ושומרת יבם לא שותות ולא נוטות כתובה, מה היא טעמה? תחת אישך אמר רחמנה וליקה. מה הכוונה שהיא נשבעת שלא סטיתי ארוסה? אם הכוונה היא שלא מדובר שלאחר נישואין היא נשבעת גם על התקופה שהייתה ארוסה, אלא נבין לא ככה, המשנה מדברת חלקים חלקים. המשנה אומרת שאם האישה הזו היא ארוסה, אז היא נשבעת, היא אומרת אמן שלא סטיתי כשהיא ארוסה. אז מה מדובר כאן? אולי אפשר להבין הוא קינא לה, הוא הזהיר אותה כאשר היא הייתה ארוסה, ועכשיו הוא חושד בה שאכן נסתרה ונטמעה, אז הוא עובר אותה לבית הדין ומשביע אותה כשהיא עדיין ארוסה. הייתכן להשביע אותה בכזה מצב? והרי למדנו שהארוסה ואחת שהיא ממתינה לייבום, הן לא שותות אם הבעל התרה בהם, מצד שני הן גם לא נוטלות כתובה, כלומר הן מקבלות, הן מתגרשות ולא מגיע להם שום דבר, כי הם גרמו לעצמם בעצם שהוא יוציא אותם. למה הן לא שותות? כי כתוב שם פסוק, ואת כיסתי טומאה תחת אישך, משמע שבאותו הזמן היא נמצאת תחתיו, היא נמצאת בביתו, תחת חסותו, והארוסה היא עדיין לא נמצאת בביתו, היא עדיין נמצאת בבית אביה. אז אם כן אי אפשר לפרש כך. אלא דקנילה כשהיא ארוסה, ונסתרה כשהיא ארוסה, כמשחילה כשהיא נשואה. מבת כליה להמיה, ונקרא האיש מעוון אמר רחמנה. בזמן שהאיש מנוקה מעוון, מים בוטחים את אשתו. אין האיש מנוקה מעוון, אין המים בוטחים את אשתו, אלא על ידי גלגול. אומרת הגמרא, אלא הכוחנו מה לומר? שהוא קינא לה, הוא הזהיר אותה כשהייתה ארוסה שלא תסתתר. והיא הלכה ונסתרה, ולאחר מכן הוא הלך ונשא אותה, ועכשיו היא נמצאת תחת אישה, נמצאת תחת חסות בעלה, ועל זה עכשיו הוא רוצה לקרנות אותה. גם זה אי אפשר לומר למה. שהרי כיוון שהוא יתרה בה והיא נסתרה, אסור לו היה בכלל לשא אותה. ואם הוא נשא אותה בכל זאת, המים בכלל לא בודקים אותה. כי אם יש לבעל עוון בכך שהוא נשא אותה, אז המים בכלל לא בודקים אותה. אלא הכהן לפרש שכאן מדובר באישה שכשהייתה ארוסה לא יצאה לה שום שם רע. והיא עכשיו, אחרי שנישאה, אז הבעל חשד בה והתרה בה, ואז הוא אכן עוד פעם הלכה ונסתרה, ולכן משקים אותה. ודרך אגב שמשקים אותה עכשיו, משביעים אותה גם על תקופת האירוסין שהייתה לפני כמה שנים. למרות שלכאורה אז הוא לא התרה בה ולא היה בה שום חשד. למה משביעים אותה? מכאן רואים שאפשר לגלגל שבועה גם על תקופות עברו, למרות שאז לא היה בהם שום חשד. מכאן למה אפשר לגלגל שבועה? שאת הגמרא שכחן סוטה די איסורה, ממונה מנלן.
שם מדובר שמגלגלים עליה שבועה בעניינים שאיסור והיתר. מנהל שגם לעניין כאשר אדם חייב לחברו ממון, אפשר לגלגל חיוב שבועה, גם בדבר כזה שלא צריכים להשביע עליו לולא העניין של הגלגול. תגמרתן ורבי ישמעאל, קל וחומר, ומה סוטה שלא ניתנה להתהווה בעד אחד מגלגלין, ממון שייתן להתהווה בעד אחד אינו דין שמגלגלין? התשובה היא, יש קל וחומר. הרי סוטה, אם הבעל התראה בה ואחר כך נסתרה, אם יש רק עד אחד שמעיד על הדברים, הרי הבעל לא יכול להשקות אותה, אלא רק בשתי עדים. ואילו בממון, אדם שאומר לחברו, אני הלוויתי לך 100 שקלים. ואין לי שטר, אבל יש לי עד שהלוויתי לך, הרי על ידי אותו עד הוא יכול לגרום לו שבועה, אז אם כן קל וחומר. ומה לגבי סוטה שלא ניתן לתבוע אותה על ידי עד אחד, בכל זאת, התורה לימדה אותנו שאפשר לגלגל שבועה, קל וחומר אין ממון, שכן אפשר לתבוע בעד אחד, קל וחומר אפשר לגלגל שבועה. אשכחן בוודאי, ספק מנהלן, כאשר אותו התובע, או תובע בוודאות, אומר, אני הלוויתי לך 1,000 שקלים. ובזה זה תביעה ודאית. למרות שחברו מכחיש, אז אם הוא חייב לו כבר שבועה על סיפור אחר שיש ביניהם, יכול לגלגל גם מקרה כזה. מה הדין? כאשר התובע בעצמו לא ברור לו בסיפור, למשל, חילקו ביניהם איזה שותפות. ועכשיו בשותפות נראה לו שחבר שלו גנב אותו, אבל לא יכול בטוח. אבל יש לו סיפור אחר, ששם חברו חויב לשבועה. דרך אגב, הוא רוצה שישבע לו גם על חלוקת השותפות שאכן חברו לא גזל אותו. מנהל שגם במקרה כזה אפשר להשביע. בתגמר תניא רבי שמעון בר יוחאי אומר, נאמרה שבועה בחוץ, כלומר שבועה בבית הדין, שבית דין יכול להשביע בכל מיני מקרים, ונאמרה שבועה בפנים, בית המקדש משביעים את הסוטה. מה השבועה האמורה בפנים בבית המקדש את הסוטה? עשה בספק כוודאי, משביעים אותה לגבי תקופת האירוסין, למרות שאין לנו שום ידיעה. השבועה האמורה בחוץ, שבועה שמשביעים בית הדין, עשה בספק כוודאי, אם כן גם בדבר כזה שלא ידענו קודם לכן, אפשר להשביע עליו בעדי גלגול שבועה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.